ילד ממש אוהב משפחה, אוהב חבר, עוזר לאנשים. היה לו חלומות רחוק. הרבה עם אחים שלו, אותו לכנס ישר עם אחים שלו. אוהב לשחק איתם, אוהב, הוא מוציא אותם כדורגל. השבי לאוקטובר, בסוכות היה איתנו. הוא אומר, זהו, עכשיו אני יוצא לחברים, אחר כך אני רוצה לצאת איתכם ביחד עם משפחה. הוא היה בשמחה, היה בשחוק, כל המשפחה היינו ביחד. כל הזמן הוא בא לבית עם חיוק, יוצא עם חיוק. אף פעם לא רוצה אני בפנים שלו, חבר שלו, הוא סיפר לנו. הוא הציל, הוא הרג מחבל, ארכה הוא נפל. ככה הוא סיפר, חבר שלו היה איתו ביחד. הוא מספר לנו, בזכותו הוא חי, הוא גיבור. עמרי היה ילד שמח ומאושר, מואר, עם חיוך ענק על הפנים. כל מי שפגש אותו, התאהב בו. הוא נהנה מהרגעים הקטנים, ידע ליהנות מהחיים, אהב אוכל טוב, דגם כל מסעדה אפשרית, אהב לבשל, חי את החיים. בתקופה הקצרה שלו חי את החיים. הוא יצא באמונה שזה מה שצריך לעשות. הוא לא פחד על עצמו. אחד על החברים שלו, שלפני שהם ממש נכנסו לרצועה, הם עמדו כל הצוות, והוא עבר מאחד לאחד, וככה נתן נגיחה ראש בראש, ככה לחזק ולעודד את כולם. הוא היה הראשון להתייצב ולעודד, תמיד הרים אותם. מה שעוזר לי להמשיך ביום יום, זה להרגיש שעמרי כל הזמן נוכח בחיים שלי. כל מיני אירועים קטנים שאתה לא מצפה להם. פתאום יש הצפה כזאת ועמרי עולה. עם אור גדול על הפנים, ילד מואר, עם אנרגיות טובות. הוא היה ילד מאוד מאוד אופטימי, ילד. הוא הילד שלי. שילו היה לב זהב, עיניים בורקות, שרוצות לבלוע את העולם, לשאוב ידע, ותמיד עם חיוך שובה לב. היה תמיד דבק והמאחד בין כולם. ידע להסתכל על כל דבר, על כל הפרטים. חייל אחד מספר שהוא היה דאג להזכיר לו. בוא'נה, יש לך יום נישואים היום, סע הביתה. אחד אחר שהיה לו בעיית גמגום מאוד מאוד קשה. זכות שלו הצליח לדבר בשיחות מחלקה מול כולם. היה חשוב לו מאוד מאוד הקבוצה ביחד. הוא מאמין שזה קבוצה זה כוח. היה לוקח אותם לטיולים ומעיינות, לגיבושים. באמת הוא השאיר המון המון רצון לדבק ולעשייה ולעשות טוב. פוגשים אותו המון, כאילו ממשיכים לחיות אותו.